יש רצון. יש לך רצון? שנייה, יש רצון. יותר עמוק יש אני. יותר עמוק יש את הקיים הזה. יותר עמוק יש את הקיים הזה. יותר עמוק יש את היש. כאילו שאני רוצה להגיד, יש. מה אתה רוצה, תגיד לי? מה בא אחורי הקיים? אם אני אומר, רצון, יותר עמוק זה אני, יותר עמוק זה. זה קיים, יותר עמוק. זה קיים, יש עוד משהו אחורה. כאילו בשרשרת. אם אני רוצה להיכנס עוד יותר עמוק. אם אתה חושב שיש אחרי, אז יש אחרי. אני רוצה שתקדם אותי. בעצם קידמתי אותך, אבל אני מנסה להסביר לך שאתה אמור להגיע למקום שאתה לא יכול למצוא אחרי. אחרי כלום, מה יש? מה עשוי כלום? כלום. זה בדיוק ההפך, כמו שיש את הכל. כבר נהיה לך כך? אני מסביר לך עוד פעם, בסוף, תקשיב, קח שולחן, תוריד אותו אטום מסיפורים עניינים, בסוף הגעת למקום וזמן בצורה מסוימת. כך אני, ולא אני, רצון, לא רצון, בסוף הגעת למקום וזמן בצורה מסוימת, נכון? עכשיו, בסוף הגענו למקום וזמן, ממה עשוי? מכלום. ממה הכלום עשוי? מכלום ולא כלום ביחד. בסוף זה עשוי מכלום. עכשיו, מה ההפך של כלום? כאילו, מה המשלים שלו? משהו. אז מה מקיף את הכלום ואת המשהו? הכלום ומשהו כאחד. זהו, ונגמר. יש. קח את היש, צמצם אותו, הגעת מקום וזמן. נכון. מקום וזמן, כלום. כן. יפה. עכשיו, כלום ומה עשוי? אז אם הוא ראשון, אז הוא לא עשוי מכלום, הוא כלום. הוא הראשון. ואתה אומר, לא, גם הכלום יש לו הפך. אוקיי, מה ההפך שלו? יש. אז במה הכלום והיש עשויים? ממש מקיף אותם. נכון. אז מה מקיף את הכלום ואת את היש ואת ההן? יש והן כאחד. משהו שהוא לא יש ולא הן. כאחד. משהו שהוא לא יש ולא הן. מה זה? משהו. מה זה יש? מה זה הן? זה לא יש ולא הן. זה לא יש וזה לא הן. נגמר. יפה, רגע. מה אמרת? מה זה? אתה יכול לדמיין מה זה? לא. בגלל שאתה לא יכול לדמיין מה זה, אתה כבר לא יכול לשאול במה זה עשוי, כי נגמר מה זה. זה המקום של הסוף. אם אתה מגיע בתפיסה שזה עשוי ממשהו שאני לא מבין בכלל מה זה, וכשאמרת זה עשוי ממשהו, אתה יכול לשאול ממה משהו זה עשוי, ממה הוא עשוי, מקום וזמן, מה זה מקום עשוי? אוקיי, עכשיו הגעת לכלום, יש הרבה אנשים מגיעים לכלום, אומרים אוקיי, אי אפשר להבין מה זה כלום, נגמר השאלות. אחר כך הם מבינים רגע, אבל גם כלום זה משהו, כי זה ההפך של משהו. טוב, אז עכשיו הבנתי שכלום זה ההפך של משהו, אז ממה עשוי כלום, ממה עשוי כלום? ומה עשוי המשהו, ומשהו שהוא לא משהו ולא כלום. מה זה? בכלל לא מבין. בכלל לא מבין, נגמר השאלות. עכשיו, אם אתה רוצה להתפלפל בכל זאת, אוקיי, אז יש לנו כלום ומשהו, עשוי מלא כלום ולא משהו, מה ההפך שלו? הפרדה בין כלום למשהו. יש ואין כאחד, יש ואין לא כאחד. מקיף אותו עוד פעם. וכל השאר, מקיף אותו עד הסוף. לדעתי יש הבדל בין אין יש לבין כלום, זה לא אותו דבר. כלום זה באמת יש הבדל. אוקיי, יש מספיק. יש ואין אין יש. תקשיב, זה לא משנה, זה משחקי מילים. מבחינתי, בסוף, תגיע לאיזה אחד. תקרא לו כלום, אין כלום, אוקיי, יש כלום, אין לך, תקרא לו משהו. בסוף הגעת לאחד שבלתי ניתן לפיצול. אוקיי. למה הוא בלתי ניתן לפיצול? כי אתה לא יכול לחשוב על ההיפוך שלו. אם אתה יכול לחשוב על ההיפוך שלו, אז אפשר לפצל אותו, אפשר לעשות לו היפוך. יש לו מקיף. אתה לא יכול לחשוב על היפוך, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יכול לשאול עליו לבד. רגע, לשאלה הזאת קיבלת תשובה. זה מה שאני מבין, נכון? חברים, מה אתה לא מבין? לא הבנת? לא, כאילו כמו לשיחה שהיית מה שאני משאלה, שכאילו אל תבין כלום בזה, הכל טוב. לא, אני אומר, תבין כלום, תבין כלום, אז זה לא טוב ולא רע. תבין כלום? כן. אם לא, אם תגיד טוב, אל תבין כלום, אל תבין כלום, אבל אני מבין שיש לי בעיות. תבין את האמת, את האמת, את האמת, את האמת, בסוף תראה שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון. דוגמה, יש לי רצון, למה יש לי רצון? בגלל זה, למה יש לי רצון? בגלל זה, למה יש לי רצון? אוקיי, בסוף מה הבנתי? שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון. כשאני מבין שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון, אז זה לא טוב ולא רע.
זה גם הנושא שהוא דיבר, שיש... זה בסוף מגיע לאותו מקום. בעצם כל הנושאים הזה מגיעים בסוף אותו מקום. בסוף זה מגיע בדיוק, כשאתה ככה אתה רוצה זה טוב, ככה אתה רוצה זה בעיה, זה גם טוב, זה גם רע, זה שניהם, זה שווה, זה בסוף מגיע תמיד לאותו מקום. בכל הנושאים? בכל הנושאים. אז למה אנחנו צריכים כאילו לשבת ולהפים נושאים? אתה לא צריך. זה ככה, תחשבו ככה, יהיה ככה. לא צריך. אתה צודק, הנה, הבנת. לא, ברצים אותם. הבנת את זה עד הסוף. לא הבנתי את זה עד הסוף. אם הייתי מבין את זה עד הסוף, אני חושב שאני מבין. לכן אנחנו מסבירים בעוד נושאים. הבנתי. טוב. אני חושב שהבנתי. זה כאילו כמו לתת לך דוגמה, זה כמו אני אומר לך, 2 ועוד 2 שווה 4. הבנת, הבנת. אבל יש ילד בכיתה, שואלים אותו את זה מאלף צורות כדי שהוא יבין את זה. עכשיו למה? אבל הסברת, כי הוא לא מבין, אז זה לא מפה. מי שאלת הוא יבין. זה לא דבר שאתה להבין את זה. אז לא יודעים, הבנתי, אז כאילו, יש רצון, יש אני, יש קיים, יש קיים יותר גדול, נכון? כאילו השאלה, איפה אני שם את המתבונן, את המסתכל, את האני? שכף את המתבונן, אז עוד פעם. לא, לא, לא. מתבונן בסוף אתה צריך לצמצם אותו. לא, לא. עכשיו, אני יכול להסתכל מה הקיים הזה, כאילו, מפה, ואני יכול לקווה איך אני מסתכל מה הקיים הזה לפה. מה הקיים הראשון, אתה לא מסתכל לפה. אז איך אני יכול פתאום? הרי איך אני מפה הופך להיות זה? מאוד פשוט. אתה לא הופך להיות זה, אתה הופך להיות זה. הוא שואל איך אני הופך להיות זה. המציאות גם. תורה, אל תחפש להיות זה, תחפש להיות זה. אבל תנסה להבין מה זה זה, ותראה שזה מחובר לזה. ואז אתה הופך להיות זה. זה נשמע הגיוני. אם אתה אומר, אני הופך להיות זה, איך אתה הופך להיות זה? אתה פה, אתה לא שם. איך זה נפתח להיות זה? על ידי שזה מסתכל עמוק לתוכו, עד שזה ממיס אותו, אז הוא נהפך להיות שקוף. תחשוב, תחשוב שאתה... אם לא היה פה כלום עכשיו, נגיד שאנחנו לוקחים משהו ומוכרים, דוגמה, כלום. אז עכשיו, מי אתה? הכל. כאילו, אם אני מוחק אותך, אז אתה הכל, נכון? יפה. אם אתה מוחק את זה... לא, לא, אותך, אותך. את זה מוחק עם כאילו מחק שקוף, נגיד. אם אתה מוחק אותי, נשאר זה. אז יפה, נשאר הכל. ואם אתה מוחק את זה... נשאר הכל. לא, אם אני מוחק את זה, נשאר כלום. לא משנה, לא. הכוונה בסוף נשאר הכלום הראשון. כן. עכשיו תקשיב. איך אתה מוחק את עצמך, איך אתה יכול למחוק את עצמך, אבל זה תהליך של מחיקה. איך אתה מוחק את עצמך? על ידי שאתה בודק מה מניע אותך. לדוגמה, זה אחת מהאופציות. מה, כאילו מניע אותי התחושות שלי, הרצון שלי, על זה שאני עושה הבדלות. עצור. עכשיו אתה הולך לאכול. עכשיו אתה תגיד לי כן, אבל תקשיב עד הסוף. האם כל פעולה ופעולה שאתה עושה, אתה נותן קרדיט מלא לתחושות שלך ולא לעצמך? האם קורה לך לפעמים שאתה אומר איך הצלחתי, או שאתה מבחינתך תמיד זה לא אני, זה התחושות שלי? זה רק לדוגמה אתה מתכוון. דוגמה. אני הולך לאכול, לפעמים אני אוכל כשאני אוכל. רגע, שאלתי, מה מניע אותך? אה? מה מניע אותך בנתך? מה מניע אותך? התחושות שלך? שאלת מה אתה קודם? כן. חוסר של רעה, של משהו נכונה, לא נעימה, שגורם אותי לפעולות. האם יש משהו שאתה עושה שהוא לא בגלל התחושות שלך? אתה לא יודע. בגלל מחשבות שלך. מחשבות, אין בעיה. או מחשבות או תחושות. אוקיי, האם יש משהו שאתה עושה שהוא לא מחשבות ולא מתחושות? לא שאני אעשה. יפה. עכשיו, בדיוק עכשיו. זאת אומרת, מבחינתך, האמת שלך היא שמה שמניע אותך זה התחושות שלך והמחשבות שלך, בוא נקרא לזה במילה אחת, תמציא. זד. זד. איקס. לא, בוא נשאר התחושות והרגשות. כי אם זה, זה גם מושט מדי. לא, תחושות הרגשות. עכשיו, אתה רוצה להעלים את עצמך? אוקיי. צמד לאמת שלך. מה זה אומר? ביום-יום, האם קורה דברים, נגיד שאתה מסיים את העבודה, ואתה אומר, וואלה, איזה עבודה טובה עשיתי? כי זה שקר, כי זה לא אתה, זה התחושות והמחשבות שלך עשו את זה, לא אתה. אתה עובד אצלהם, התחושות אמרו תעשה, עכשיו לא... נכון. יפה. אבל האם קורה לך לפעמים... שאתה חושב שאתה עשית? אם נגיד עכשיו, בטעות נפל, עשית עבודה
נפלת, לא כאילו עשית משהו לא טוב, זאת אומרת, עשית טעות. אתה חושב, מה אני עשיתי, או אתה אומר איזה תחושות ומחשבות גרועות יש לי? מי אתה מאשים? מה אני עשיתי? אוטומט, אנחנו עובדים על אוטומט. זאת אומרת, שאתה לא נצמד לאמת שלך. כי אם אתה באמת חושב שזה תחושות ומחשבות, למה אתה אומר, למה אתה... אל תיקח קרדיט על מה שטוב. אבל תפסול את הרעיון שלך. אני נכנס פנימה, תקשיב. אינסטינקטיבית. הצלחת, סיימת את העבודה, אתה אומר כל הכבוד לי, או אתה אומר כל הכבוד לתחושות ולמחשבות? יש לי כזה בכיס, כמו שמעניין אותי. אל תתחכם, תודה למה אני מתכוון. כוונה... עכשיו הצלחת להשיג משהו, אתה באמת אומר, מה זה משנה, את התחושות והרגשות עושות בכל מקרה. אתה מבחינתך, יש לך משהו דמי של עצמך? זה תחושות והרגשות, הם מחליטים לי, אני אין לי שום זכות הצבעה. הדעה שלי זה לגבי כאילו מה נכון ומה לא נכון לפי המחשבות שלי ולפי התחושות של כאב ועונג או... לזה תצמד האם לפעמים אתה... זאת האמת שלך? כרגע? כן האם אתה 24 שעות בממד צמוד לאמת הזאת שלך? אתה 24 שעות בפוקוס שזה רק תחושות ומחשבות? אתה יכול להיות צמוד, אני לא יכול להיות צמוד לשום דבר 24 שעות חוץ מזה שאני קיים שזה... אני לא אגיד אני לא יכול, מה אתה יודע מה זה? זה לא שאני כאילו. מה? לא שקרן. הוא מתוחכם. תקשיב, עוד פעם, תקשיב. תקשיב, אתה תצמד לאמת שלך. האמת שלך, שמה שמניע אותך זה התחושות והמחשבות, תצמד לזה 24 שעות, שלא בטעות אפילו תחשוב שזה לא התחושות והמחשבות. בהנחה שזאת האמת שלך, אתה יכול לשנות אותה. אבל תצמד אליה עד הסוף, כמו שאמרתי לך. אתה אומר...